נתחיל, טניה? כן, אנחנו תכף נתחיל. אני רק רוצה להגיד שזה מספר 34 של המפגשים שלנו. אתה רואה כמה זמן לקח לך, יאיר, להגיע לאונוטוק? עכשיו אני אסביר גם למה. יאיר הוא בן אדם מאוד צנוע, למרות מה שהוא עושה ואיך שהוא עושה. אנחנו גם רואים את זה בלימודים. הוא לא מדבר הרבה, הוא עושה המון מאחורי הקלעים. והוא אמר לי פעם, כשיהיה לי מה להגיד, אני אבוא. ובאמת זה קרה. הוא גם עומד במילה שלו, והנה הוא בא, בבקשה, הבמה שלך, אנחנו ממש רוצים לשמוע אותך. תודה, טניה. אז אני יאיר וייס, אני עובד בוויזה קל כבר 15 שנה, מנהל כרגע את מחלקת הפיתוח של דיגיטל ודאטה, עושה המון דיגיטל, עושה המון דאטה, אופן API, ובשנתיים האחרונות קל... והשוק כולו עברו איזושהי מהפכה או טרנספורמציה גם לעולם הארנקים הדיגיטליים, וגם כרגע בדיוק מתחילה מהפכת הבנקאות הפתוחה. אז זה בעצם המטרה של ההרצאה שלי. ההרצאה היא קצת טכנולוגית, קצת עסקית, קצת נחזה ביחד את העתיד. תשאלו שאלות, תשתתפו. באמת... כמו שטניה אמרה, זה דיון, אני רוצה באמת שתצאו מושכלים מההרצאה הזאת, כל מונח שאני ככה מזכיר כדרך אגב ולא ברור, תעצרו אותי, בסדר? זה אחרי 15 שנה יש דברים שהם מאוד מאוד ברורים לי, אבל יכול להיות שאני מפספס קצת את הקהל. אז נתחיל שנייה אחת ככה בשאלות, שתי שאלות שאני רוצה שיהיו איתכם ככה בשקפים הראשונים ובסוף נענה עליהם. דבר ראשון, תחשבו, למה צריך עדיין כרטיסי אשראי מפלסטיק? מה בכרטיס אשראי עצמו היום עדיין צריך את הפיזיות, והוא לא, אין לנו מענה בדיגיטל, אנחנו נענה גם על השאלות האלה. ותחשבו גם ביום יום, למה אתם בכלל נכנסים עדיין לאפליקציות הבנקאיות שלכם? מה אתם עושים שם? אז ככה, תחשבו ונחזור לשאלות האלה. כשמסתכלים על המערכת הפיננסית בישראל, יש כמה גורמים שמעיצים אותה קדימה, ומשבשים בעצם, כל איזה, משבשים לחיוב את המערכת. דבר ראשון, זה באמת טרנספורמציה דיגיטלית, זה מסביבנו, אי אפשר לעצור את המהפכה הזאת, הקורונה בוודאי העיצה את המהפכה של הטרנספורמציה דיגיטלית, ולקוחות מצפים לקבל את ה... את המידע הפיננסיים שלהם בכל מקום, איפה שנוח להם, בלי להמתין, בצורה של סלף סרוויס. דבר שני, חברות פינטק וענקיות טכנולוגיה, אפל, גוגל, פייסבוק, כל חברות הפינטק, הבנקים וחברות כרטיסי אשראי רואים מה הן עושות, וצריך להיות ליישר קו ומהר. לפעמים המלחמה הכי טובה היא לשתף איתם פעולה. דבר נוסף זה חדשנות משבשת, אנחנו נדבר עליה היום. גם על הבנקות הפתוחה, גם על עולם הביג דאטה, אי אפשר לעצור את החדשנות, ובעיקר, בעיקר, למרבה ההפתעה, רגולציה בתחום של, של, של הפיננסים, מאוד מאוד מעיצה את החדשנות. היא לא עוצרת, היא מעיצה, ואני אתן עוד שנייה את הדוגמאות הרלוונטיות. רגולציה בהקשר שלנו זה בנק ישראל, הוא הרגולטור של המערכת הפיננסית, אבל גם הארגונים הבינלאומיים, ויזה, מאסטרקארד ודיינרס, מחייבים את החברות כרטיסי אשראי ליישר קו לסטנדרט עולמי. גם זה גורם לנו לאמץ טכנולוגיות וסטנדרטים שיכול להיות שבלי הרגולציה לא היינו מאמצים בכזה קצת. יפה. אז בואו נתחיל שנייה אחת עם רגולציה. גם הקורונה היא אצל לכם דברים, לא? היא ממש הכריחה אתכם לעבור לדיגיטל. כן, זה החלק של הטרנספורמציה הדיגיטלית, ונגיע לקורונה עוד שנייה, ולוקח אותנו שנייה אחת, 3-4 שנים אחורה. חוק שטרום, חוק תקנה של בנק ישראל, שהכריחה את הבנקים הגדולים, לאומי ופועלים, להיפרד מחברות כרטיסי האשראי שלהם. עד חוק שטרום, החלוקה הייתה מאוד ברורה. כל בנק היה בבעלותו חברת כרטיסי האשראי, והם עבדו ביחד. כשהיית נכנס לבנק להנפיק כרטיס אשראי, אם היית נכנס לפועלים, היית מקבל לישראכרט. לאומי, היית מקבל לאומי קארד ודיסקונט, את חברת קהל, והבנקים הקטנים בדרך כלל עבדו גם עם חברת קהל.
החלוקה הייתה מאוד ברורה, בערך 50% מהשוק היה ישראכר, ומה שנשאר לאומי וקל התחלקו. ואז נכנס חוק שטרום והכריח את הבנקים להיפרד מחברות כרטיסי אשראי, במטרה של להאיץ את התחרות בתחום. התחום היה מאוד סטגנטי הרבה שנים. אופ, עוד מישהו מצטרף. Yeah. אנחנו כמה שנים אחרי שהחוק נכנס לתוקף, והעולם של כרטיסי אשראי קצת השתנה. בעצם היום כל הבנקים יכולים להנפיק עם כל חברות כרטיסי אשראי, אף אחד לא מגביל אותם, ואנחנו לדוגמה חברת קל, עובדת היום עם כל הבנקים בישראל. אם בעבר לחשוב שכף רגע של בנק פועלים תיכנס לתוך חברת קל היה מדע בדיוני, היום רוב הכרטיסים שכמה מנפיקאים של בנק פועלים. הדבר הזה יצר באופן מיידי מספר שינויים בשוק. הדבר ראשון, חברת קל, כי החברה קטנה יותר, ודיסקונט הוא הבנק היותר קטן, קיבל הערכה, והוא לא נפרד מהחברות כרטיס. בנק דיסקונט לא היה צריך למכור את חברת כרטיסי האשראי שלו, מקס וישראכרט כן, לכן היה חוסר ודאות כמה שנים. זה הגנת ינוקה? כן, בדיוק. עד היום דיסקונט הוא הבעלים של קל. כמו שאתם יודעים, לאומי קארד נמכר לחברה בינלאומית ושינה את שמו למקס כדי לבדל את עצמו. ישראכרט היא חברה עצמאית, אבל בשנים הראשונות, אחרי ההפרדה, או אפילו שנה לפני, היה חוסר ודאות, קל יכלה לנצל את זה כדי לבצע מספר מהלכים אסטרטגיים, וקצת ככה לגנוב סוסים. מקס וישראכרט היו יותר שמרניות, אבל היום באמת המפסידה העיקרית נקרא לזה מהמהלך, היא בעיקר ישראכרט, כי מקס וקל קצת נגסו לה מהנתח שוב. עוד דבר מאוד חשוב שקרה, זה הבנקים איבדו את הזהות המבדלת של הכרטיסים הבנקאיים שלהם. כמו שאמרתי מקודם, אם היית נכנס לבנק פועלים, היית יוצא עם ישראכר, היום אתה יכול לצאת עם כל כרטיס אשראי, ולכן הבנקים מצניעים את חברת כרטיסי אשראי שהם עובדים איתה. אפשר להגיד שאנחנו נהפכנו להיות מה שנקרא פרוססור, אני מדמה את זה למדפסת. אנחנו מדפסת כרטיסים, אבל לא מבליטים אותנו, ההטבות שהבנק נותן, הטבות שהוא מחליט ולא חברות כרטיסי אשראי, ואנחנו ברקע, וזה מאוד פגע בזהות של חברות כרטיסי אשראי, עוד מעט נראה גם שהבנקים עשו עוד מהלך כדי לצאת לדרך עצמאית, ודבר טוב שקרה, זה שאם עד היום, בגלל שהבנקים היו החברות כרטיסי אשראי היו בבעלות של הבנקים, לא הייתה תחרות ישירה על עולם האשראי, בעקבות חוק שטרום, החברות כרטיסי אשראי מתחרות על אותם לקוחות, בעבר היינו בעיקר, שנייה, עוד מישהו מצטרף? לא, אתה לא מאשר אנשים, רק אני. רק את? אז למה שאני עושה? רק אני מאשרת, כי אתה קו-הוסט, אתה רק מציג. תשאיר לי משהו. אז בעבר הלא רחוק, חברות כרטיסי אשראי בעיקר התחרו על הלקוחות שהבנקים לא רצו לתת להם הלוואה, או שכבר נתנו להם הלוואה. ולכן גם הריביות היו יותר גבוהות, והלקוחות היו פחות טובים. היום בעצם בגלל שאין את הניגוד עניינים, חברות כרטיסי אשראי יכולות להתחרות ישירות מול הלקוחות, ורואים את זה גם בפרסומות ובמוצרי אשראי שיוצאים. אז זו הייתה השפעה מיידית. השפעה קצת יותר רחוקה התחילה מיד, שהבנקים הבינו שהם איבדו את חברות כרטיסי אשראי, ועכשיו יצאו למהלך של הקמת אפליקציות להעברת כספים. חשבו שכל העולם הזה של העברת כספים לא היה קיים לפני 3-4 שנים, לא היה לו טעם, חברות, הבנקים היום מקבלים את הנתח שלהם מחברות כרטיסי אשראי, והיום הבנקים מתחרים ישירים ונוגסים בצורה עוד מעט קטלנית אפילו בחברות כרטיסי אשראי. כל עוד האפליקציות כמו ביט ופפר נשארות בעולם של P2P, של להעביר כסף בין אנשים, זה בסדר. בעיקר זה מצמצם את השימוש במזומן. וכמו שאתם רואים, החברות האלה נכנסות יותר ויותר לעולם ה-B2C, העברת כספים לבית העסק ישירות. עדיין, מאחורי הקלעים יש כרטיס אשראי, אבל לקוחות מתרגלים לעבוד, לשלם עם אפליקציית ביט, וביום שיהיה אפשר לדלג את חברת כרטיסי אשראי ולעשות העברה מחשבון לחשבון, בעצם חברות כרטיסי אשראי יכולות להישאר
ללא ביזנס. צריך לקחת את זה בחשבון ולשים לב למהפכה הזאת, היא קורית ככה בשקט בשקט, אבל היא קורית. עוד דבר שקרה מיידית אחרי חוק שטרום, זה מלחמה על המועדוני צרכנות. מי שזוכר, שופרסל, שזה המועדון הצרכנות הגדול ביותר, עבד שנים עם מקס, וקל חטפה להם את המועדון הזה, ופלייקארד, גם נחטף, ויש כאן מלחמה מאוד גדולה, כי זה בעצם העסק הגדול, סביב הכרטיסים החוץ-בנקאיים, אז חברות כרטיסי אשראי נלחמות אחת בשנייה על הנתחי שוק. מקס וישראכרט כבר לא נמצאות בבעלות בנקאית, אז הן יכולות להיכנס לתחומים חדשים. שתיהן הוציאו רישיון לביטוח, והן הופכו להיות חברות ביטוח. בקרוב תראו שהן מוצאים פרסומות למכור מוצרי ביטוח משלימים. ועוד דבר שקרה זה שהחברות האלה התחילו לרכוש חברות אחרות שמשלימות להם מוצרים ויוצרות בעצם שליטה על שרשרת האספקה. אם זה כל מיני payment gateways וחברת כספית שמקס קנתה, בעצם עכשיו שולטת מקצה לקצה בכל השרשרת. כן, וזה דברים שקרו, אפשר להגיד בזכות, אפשר להגיד בגלל, אבל דתית, תשרי עוד, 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 עוד חבר, אבל זה קרה וזה הפך, בעצם זה מהפכה שקטה, שקרתה לנו מתחת לרגליים. יש עוד מהפכה. זה הפך להיות אוקיינוס האדום, התחילו לאכול אחד את השני שם. נכון, וזה עוד כלום, מגיע עוד שנייה באמת לאוקיינוס. בשקט בשקט, או פעם מי שנמצא בתחום לא חשב שיום הזה יגיע, אבל היה מתווה רב שנתי לעבור לטכנולוגיית ה-EMV. כתבתי כאן מה זה הגדרה של EMV, אתם מכירים את זה בעיקר כצ'יפ שנמצא בכרטיס ומאפשר לכם על ידי טאפ או להכניס את הכרטיס ולהקליט קוד סודי לשלם. זאת אומרת, בכרטיסי אשראי היום יש גם פס מגנטי וגם צ'יפ, וכאן המתווה מראה שבעצם כל מסוף חדש שיוצא בארץ חייב לתמוך ב-EMV, ולאט לאט גם חייב לא לתמוך בעסקה מגנטית. ואיפה שהוא קם, דרך אגב, בדיוק בקו הזה פה, קרתה הקורונה. בסדר, והרבה אנשים התעוררו יום אחד, וגילו שהם צריכים להקליט קוד סודי כמעט בכל מקום. וזה בגלל המהפכת ה-EMV, והקורונה מאוד מאוד יעיצה את זה. אז החיבור של קורונה, והבשלות של ה-EMV בשוק, הפריסה הרחבה של מסופי ה-EMV, אפשרו לנו בעצם להתחיל את עידן התשלומים הדיגיטליים. בסדר? מי שהיה מאחורי הקלעים כמוני וכמו אנשים במקס וישרקה, ראינו את זה קורה מ-0 ל-100 תוך שנייה. שנים פיתחנו את התשתיות מאחורי הקלעים, את היכולות, אבל לא היה מסופים שיכלו לקבל את התשלום בנייד. ואז יום אחד בזכות הקורונה, אנשים לא רוצים יותר לתת את הכרטיס אשראי שלהם למוכר, הם רוצים להחזיק אותו ביד. כרטיסי אשראי החדשים יוצאים רק עם טכנולוגיה של EMV, אבל כמו שאתם יודעים או לא יודעים, כרטיס אשראי עם EMV, כדי לשלם בחנות מעל 300 שקל, צריך להקליט קוד סודי. בתשלום בארנק דיגיטלי בסלולר אין מגבלה כזאת. לכן כמעט בין לילה נקרא לזה, למרות שזו הייתה עבודה סיזיפית לפעמים של שנים, כל חברות כרטיסי האשראי יצאו עם הארנקים הדיגיטליים שלהם באנדרואיד, חשוב לציין את זה, אפל ישבה על הגדר וחיכתה שהשוק יהיה מוכן, וביום בהיר אחד נכנסנו לעידן החדש, עידן הארנקים והתשלומים הדיגיטליים. מעניין לראות אם אפשר להגיד, שבהרבה מקומות, גם אם יש את זה, אז עדיין גם הלקוחות וגם בתי העסק מורגלים לזה שהלקוחות נותנים את הכרטיס אשראי ושהעסק לוקח את זה ומעביר את זה באינבי שם. נכון. חייב להגיד לכם עוד פעם, מסתכלים שנייה, באמת מאחורי הקלעים, יצאנו עם זה לאוויר, פיילוט כמובן שקט, ויצאנו בתוך החברה להסתובב בארץ, מה שנקרא,
אנשים שהיו בחופשות ככה לקחו את, את האפליקציה איתם לכל מיני מקומות. אני הגעתי במקרה לים המלח, ואפשר להגיד שבכל מקום, לא משנה אם זה במרכז או בקצות הארץ, בחודשים הראשונים, כמעט בכל מקום שאני שילמתי, זה היה פעם ראשונה שמשלמים עם, עם כרטיס אשראי, עם טלפון, היה חששות, הייתה חשדנות, חלק מהאנשים, למרות שהמסוף תומך, לא הסכימו לקבל טלפון בתור כרטיס אשראי. היה כאן, כאן שלב לימוד סיזיפי, ועוד פעם, אני מזכיר, כל הזמן הזה אנחנו בתוך הקורונה. חלק מהצירוף מקרים הזה, או לא צירוף מקרים, חלק מהסיטואציה הייתה שבאמת הלימוד גם שלנו כגוף טכנולוגי שפיתח את זה, וגם של בתי עסק היו צריכים להתרגל לזה, נבנו לאט לאט בקורונה, היו סגרים, לא היו הרבה אנשים בחנויות, היו חנויות סגורות, יכלנו למשך חודשים ללמוד את, את השוק, את הטכנולוגיה, להשתפר, לתקן תקלות, ועדיין אנשים היו להם גם טלפונים וגם כרטיסי אשראי, אז ככה שלא היה, לא היה איזשהו חשש, אבל בהחלט הקורונה די הצילה אותנו מבחינת האיטיות של האימוץ הטכנולוגיה הזאת. אז בואו שנייה אחת נראה קצת מושגי יסוד, כדי שנוכל, עוד מעט אני אסביר איך זה עובד, קצת יהיה לנו ככה בסיס. דבר ראשון, קונטקלס, בעצם זה שיטת התשלום מבוססת EMV, מה שאנחנו קוראים לו טאפ או טאץ', הוא נוגעים או בטלפון, מקרבים את הטלפון או את הכרטיס אשראי למסוף, והתשלום מתבצע דרך NFC או דרך הצ'יפ, צורה מאובטחת, בסדר? זה הבסיס להכל. טוקניזציה, מה זה טוקניזציה? טכנולוגיה של ארנק תשלומים דיגיטלי בעצם לא שומרת את מספר הכרטיס המלא במכשיר. המכשיר הוא מבחינתנו לא מקום מאובטח שבו אני אשמור כרטיס מלא, ולכן מה שקורה בתהליך הרישום לארנק או צירוף הכרטיס, מבוצע תהליך שבו המספר כרטיס מלא הופך להיות לטוקן, לטוקן חד-חד ערכי, מספר שמייצג את הכרטיס אשראי בארנק הספציפי הזה, והוא נשמר בעצם בתוך הטלפון הסלולרי, ולא המספר כרטיס המלא, ובזמן תשלום, עוד מעט נראה את זה לאורך הדרך, מתבצע תהליך של דטוקניזציה, שבעצם ממיר בחזרה מטוקן לכרטיס מלא, כי בסוף שאתה רוצה לחייב את הכרטיס אשראי, אתה צריך את המספר כרטיס המלא. עוד מעט נראה איך זה קורה בפועל. ועוד מושג חשוב. כן? משתמשים בהצפנה? כן, משתמשים בהצפנה, במפתחות הצפנה המתחלפים, שיטת הצפנה מאוד מאוד קשיחה, זה, אנחנו מתייחסים לזה, למספר כרטיס מלא, אנחנו מתייחסים אליו בחברות כרטיסי אשראי כגביע הקדוש, אתה לא יכול שמישהו יהיה חשוף למספר כרטיס האשראי שלך, הרבה אנשים, עוד פעם, גם מתוך חוסר ידע, מאוד חוששים להשתמש, כי הם מפחדים שאם נגנב להם הטלפון, אז בן אדם יכול לשלם חופשי עם, עם הטלפון שלהם בכל מקום, או שאפשר עם איזשהו קורא NFC לגנוב את, את המספר כרטיס אשראי. הדברים האלה לא אפשריים. השיטת השלום הזאת היא כל כך מובטחת, כמו שאמרתי, אפילו לא צריך להקליט קוד סודי. עד כדי כך הארגונים הבינלאומיים, ויזה ומאסטר קארד, סומכים על השיטה הזאת, על הטוקניזציה, והם אפילו לא דורשים את מה שהם דורשים מכרטיס אשראי פיזי. מה זה NFC רק? NFC זה Near Field Communication. בעצם כדי שהטלפון ידבר עם המסוף, ה-NFC חייב לדלוק, והוא זה שמשדר את הטוקן לקורא, ומשם אנחנו נראה שנייה אחת איך זה קורה, איך זה מגיע עד חברת כרטיסי אשראי לביצוע התשלום. מושג נוסף, חשוב ורלוונטי, זה ארנק פתוח. ארנק פתוח הוא ארנק שמאפשר הכנסה או צירוף של כרטיסי אשראי מכל הסוגים. בניגוד לארנק סגור שמאפשר כניסה מצומצמת, לפי החלטת המפתח הארנק, הוא מחליט איזה כרטיסים הוא רוצה או לא רוצה. ואיך זה נראה בעצם בארץ? בארץ בעצם, כמו פטריות אחרי הגשם, צצו להם ארנקים, כל חברות כרטיסי אשראי, חלק מהבנקים, וחלק מהחברות שעשות העברת כספים, הוציאו ארנקים, הארנקים שלהם הם ארנקים סגורים,
מקס יכולה לקבל רק כרטיסים של מקס וקל רק של קל, לעומת הכרטיסים, הארנקים הפתוחים, שזה הארגונים הבינלאומיים, שזה אפל פיי, גוגל פיי, ויש גם פתרון בארץ של שעון תשלום, גרמין, אלה בעצם ארנקים פתוחים, הם אדישים לזהות המנפיק של הכרטיס אשראי. זה המצב היום בארץ. אז עוד פעם, איך זה עובד מאחורי הקלעים? דיברנו על זה שזה תהליך מובטח ותהליך מורכב. אז בואו שנייה אחת נסתכל שלב אחרי שלב. מקווה שזה יהיה ברור, תשאלו אותי, תעצרו אותי. דעתי זה מאוד מעניין לראות איך זה קורה. אז אני רוצה לצרף כרטיס לארנק בפעם הראשונה, לא משנה איזה אפליקציה יש לי, במקרה שלנו אפליקציית קל. קל יודעת כמובן אחרי הזדהות איזה כרטיסים יש לך, זה לא נשמר בטלפון כמו שאמרתי, זה נשמר בצד השרת של האפליקציה, והלקוח בוחר לצרף כרטיס X. בעצם הבקשה לצרף את הכרטיס עוברת לשחקן שקוראים לו Token Requester, זה שחקן, בדרך כלל לוקחים גוף בינלאומי שעבר הסמכה על ידי ויזה ומאסטרקארד להיות Token Requester, בעצם זה שמבקש להמיר מספר כרטיס מלא לטוקן. את הבקשה הזאת הוא מעביר לויזה. ויזה מקבלת את הכרטיס אשראי, את המספר המלא, ובודקת למי הוא שייך. יכול להיות שהוא שייך למקס, לקל, לגוף אחר בכלל. במקרה שלנו, הכרטיס שלנו שייך לקל, ולכן מעבירה את הבקשה לצירוף לארנק, ל-issuer gateway, שהוא בעצם עוד שחקן, בדרך כלל זה אותו שחקן כמו ה-Token Requester, זה אותו גוף, שעושה ולידציה מול חברת כרטיסי אשראי כדי לזהות את הלקוח, לוודא שמי שמזדהה באפליקציה הוא באמת בעל הכרטיס. רק המנפיק יודע לענות על השאלה הזאת. בפועל, מאחורי הקלעים, זה בדרך כלל הזדהות ב-OTP או טביעת אצבע, תחת המנגנוני הזדהות של חברות כרטיסי אשראי כמו. וחברת כרטיסי אשראי, אחרי שהיא זהתה את הלקוח, היא מחזירה שדר ל-issuer gateway שהלקוח תקין, שמחזיר אותו לויזה, וויזה בעצם מייצרת עבור הכרטיס אשראי המלא טוקן. אפשר לחשוב על זה שבויזה יושבת טבלה ענקית עם שתי עמודות, כרטיס מלא וטוקן, והיא יודעת למפות ביניהם. עכשיו חשוב להגיד, הטוקן הזה הוא טוקן שהוא שונה מארנק לארנק. כלומר, אני יכול לצרף את אותו כרטיס אשראי לקל ולאפל ולגוגל, אבל כל פעם נוצר בוויזה טוקן אחר. הטוקן הוא לא רק מספר הכרטיס המלא, אלא גם המזהה ארנק. מזהה ארנק חד-חד ערכי. למה? כי זה יותר מובטח כך. רק מי שיצר את הבקשה, רק הארנק שיצר את הבקשה, יודע מה הטוקן הרלוונטי. אז יש לנו טוקן, את הטוקן המחזירים בחזרה עד האפליקציה, האפליקציה נשמר הטוקן. הטוקן הזה מוכן לקבל תשלומים. אז איך אנחנו בעצם מבצעים עסקה ברגע שיש לנו טוקן? אז אני בבית העסק ואני מצמיד את הטלפון שלי למסוף, ויוצאת בקשת אישור. חשוב להבין, גם בעולם שהוא לא טוקניזציה, בעולם הרגיל, שמעבירים כרטיס עם פס מגנטי, העסקה תמיד מגיעה למנפיק כדי לקבל אישור, יכול להיות שהכרטיס חסום, יכול להיות שהוא חרג ממסגרת, תמיד זה מגיע למנפיק לבקשת אישור, אבל תזכרו, אנחנו כרגע עם טוקן ביד, לא עם כרטיס מלא, לכן הטוקן מגיע לשווה, שווה זה איזשהו צומת בבנקאות בישראל, שהוא יודע בעצם ה-payment network, הוא בעצם יודע לנתב את הבקשה למנפיק הנכון, לפי סוג הכרטיס, לפי המזהה שלו. הוא מזהה שני דברים, אחד שזה טוקן, ולכן הוא הולך לויזה לבצע תהליך של דטוקניזציה, שולח לויזה את הטוקן ומקבל בחזרה את הכרטיס המלא, והוא מזהה לפי הכרטיס המלא שזה כרטיס של קל, ולכן הוא שולח את הבקשה, את הכרטיס בסכום העסקה לקל, קל בודקת האם הכרטיס תקין, תקף, האם יש לו מסגרת, ומחזירה אישור לאישור, זאת אומרת שהעסקה מאושרת, האישור של העסקה חוזר עד לשלב אחד, עד למסוף, כדי לאשר את העסקה,
ובמקביל השדר של העסקה עצמה, של הסכום, משודר לסולק בבית העסק, סולק של בית העסק. בישראל הסולק והמנפיק זה בדרך כלל חברת כרטיסי אשראי. בסדר, זה המפתח, זה השקף הכי מסובך שיש לי. יש פה מלא שאלות, רגע, תעצור, ואולי אפילו תחזור. דיאנה, תתחילי. ראשית, הטוקניזציה זה הרי תהליך שהתחילו בשלב של המעבר לתקן PCI. וגם... אני אתקן אותך. המונח טוקניזציה קיים גם ב-PCI, אבל גם בהקשר של ארנקים דיגיטליים, בשניהם יש טוקן, אבל למטרות שונות. ובעצם בשני המקרים מדובר על טוקנים שונים, זה לא אותו... נכון, מי שלא מכיר PCI זה טקן בינלאומי, שבא להגן על מספרי כרטיס המלאים. בעצם הטקן הזה נוצר מתוך החשש המוצדק, מתוך מקרים בעבר, שאנחנו מקלידים כרטיס מלא באתרי סחר, ולא יודעים מה קורה עם המספר כרטיס הזה. יכול להיות שבית העסק מייצר איזשהו דאטאבייס ענק של כרטיסי אשראי, שעברו דרכו, ולמרות שחברות כרטיסי אשראי משקיעות הרבה מאוד כסף לשמור על המספרי כרטיסי אשראי בטוחים, בית העסק שיכול להיות סתם שני ילדים שהקימו איזשהו חנות אלקטרונית, חנות e-commerce, פרצו להם וגנבו מיליון כרטיסי אשראי, וזה כמובן מקרים שקרו בעבר, ולכן PCI בא להגן על כל האקוסיסטם הזה, ובין השאר הוא אומר שמספרי כרטיסי אשראי לא אמורים להישמר בשום מקום, חוץ מבאמת איפה שהם חייבים, שזה בדרך כלל בליבה של הליבה של חברות כרטיסי אשראי, או בתוך שווה או בוויזה, לאורך כל השרשרת עובר טוקן, ויש תהליך באמת, ה-Payment Gateways, איפה שתמיד, כשאתם מקלידים היום את המספר כרטיס אשראי, אתם תמיד תראו כזה אייקון של PCI. הם בעצם מבצעים תהליך מאוד דומה למה שתיארתי פה, שבו הם מחליפים את המספר כרטיס אשראי בטוקן, הטוקן נשמר אצלהם, ובאמת בכל בקשת אישור הם מחליפים את הכרטיס אשראי, את הטוקן בכרטיס אשראי כדי לחייב. זה מאוד דומה, אבל זה לצרכים שונים. כן, והשאלה השנייה קשורה לנושא של מידע, שלפי השקף הראשון, חברת אשראי אוספת בעבור הלקוח. לפי התהליך שמוצג כאן, בעצם משתמע שחברת אשראי מכירה בכל הארנק שהלקוח נרשם עם אותו כרטיס אשראי שאותו החברה הנפיקה ועכשיו היא אמורה לאשר. בוודאי. אז אין בזה בעיה רגולטורית כלשהי בעבור חברת אשראי, כי בעלת איזשהו בסיס נתונים שקצת חודר לא רוצה לומר פרטיות הלקוח, אבל בהחלט זה נותן איזשהו פרופיל, במיוחד אם כל עסקה לאחר מכן עוברת את האישור. זה אומר שחברה גם יודעת, חברת אשראי הכוונה, יודעת על הארנקים שהלקוח משתמש בהם, ובהחלט גם על העסקה. חברת כרטיסי אשראי יודעת תמיד מי משתמש בכרטיס אשראי ובאיזה בית עסק. חס וחלילה שהיא לא תדע את זה, זה הבסיס לכל הפעילות שלי. חברת כרטיסי אשראי היא גם הנקודת התחלה שבה בהנפקת הכרטיס היא מזהה את הלקוח בצורה הכי ודאית שאפשר, זאת אומרת גם נגיע לאיך עושים את זה, בדרך כלל על ידי זיהוי פנים מול פנים, בדיקה מול מרשם. להנפיק כרטיס אשראי בישראל היום, זה אומר שזיהיתי אותך בצורה מחמירה, ואני יודע בדיוק שאת היא בעלת הכרטיס. אני הוא המאסטר אוף דאטה, שרוצים לשלם בבית עסק, זה לא משנה אם זה דרך ארנק או פלסטיק או באתר אי-קומרס, רק אני, חברת כרטיסי אשראי, יכולה לוודא שהכרטיס הזה א' הוא שלה, כרטיס ויזה יש גם למקס וגם למקומות, גם
זכיינים אחרים בעולם. אז הכרטיס הוא שלי, הפרטים מוצמדים אליו אצלי, זה הבסיס לכל פעילות כרטיסי אשראי. אי אפשר להגיד שזה מידע רגיש, זה מידע סופר רגיש, שצריך להיות רק בחברת כרטיסי אשראי. עוד מעט, דרך אגב, נגיע למידע הזה גם מכיוון בנקאות פתוחה, כן, אבל לצורך העניין... לך לא שמעתי, באיזה כיוון? עוד מעט נגיע לדיון הזה גם מהכיוון של בנקאות פתוחה, מי מחזיק את הדאטה ולאיזה צורך, אבל חברת כרטיסי אשראי בוודאי יודעת את כל המידע על הכרטיסים שלה, וארנק, כמו שאמרתי, ארנק פתוח, נגיד ניקח את אפל פיי, שיכול לצרף את כל הכרטיסים שלך כלקוחה, גם אם זה, אם יש לך כרטיס של מקס ואיסטרקארט וקל, את יכולה לצרף את כולם. תהליך ההצטרפות כמובן ילך לחברת כרטיסי אשראי שהנפיקה את הכרטיס לצורך ביצוע הזיהוי, וכמובן לצורך ביצוע הטוקניזציה והטוקניזציה בזמן אמת. זה לא יכול לעבוד אחר. יש לי שאלה טיפה לטכנולוגית, יישומית. בתהליך הזה פה, אני מבינה שיש פה שרשרת די מורכבת, אבל הכל זה, איך אומרים, זה בטרנזקציה אחת, או שיש פה איזה שהן תחנות באמצע ולאו דווקא, חייבים לחכות בשני הצדדים לתשובה. אז טכנולוגיה פה היא באמת מורכבת ומאוד מאוד מעניינת ומאתגרת. יש כאן את ויזה ומאסטרקארד כשחקנים בינלאומיים, יש כאן את הטוקן ריקווסטר שהוא גם שחקן בינלאומי, זו חברה שמתמחה בכל התהליך הזה של טוקניזציה, קיבלה גם הסמכות מויזה ומאסטרקארד. משהו לדוגמה שחברת כרטיסי אשראי בארץ לא תממש בעצמה, אלא תקנה את זה כשירות סאס מוכן. חלק מהדברים קורים באונליין, תוך שניות בודדות דרך אגב, וחלק מהפעולות קורות באופליין בצורה אסיכרונית. יש כאן הרבה בדיקות. הקו הזה שמצוין כאן, קו מאוד קריטי, שבו אני רוצה לוודא שהלקוח הוא הלקוח והכרטיס הוא כרטיס תקין, ויש הרבה בדיקות, לדוגמה, אני רוצה לבדוק שהכרטיס הזה כבר לא שייך לאותו ארנק אצלי. זו בדיקה שהיא לא, אין לה משמעות בעולם האמיתי חוץ מהעולם של טוקניזציה, כי החלטנו שאנחנו לא רוצים שבארנק יהיה שני כרטיסים, או נגיד באותו ארנק שלא יש שתי תעודות זהות, כל מיני החלטות של ניהול סיכונים של כל אחת מהחברות. אז פה בעצם יש לי את החופש כחברת כרטיסי אשראי, לממש סט של בדיקות, כראות נפשי, כדי לאשר מתי בעצם אני זהיתי בצורה מספקת שהכרטיס שייך ללקוח, ואני מחזיר את התשובה החיובית כדי שתהליך הטוקניזציה ימשיך. תהליך מאוד מורכב, אני בכוונה ניסיתי לפשט אותו. מעניין אם יש כשל בשרשרת, מי לוקח אחריות, מי יודע בכלל שהיה כשל, מי מפקח על הדבר הזה? זה כשל יכול להיות בהרבה מקומות, דרך אגב, הרבה פעמים הכשלים, לא בגלל שמשהו רע קרה, אלא בגלל שהזמן תגובה שנדרש פה הוא לפעמים במיליסקנד, ומספיק שמישהו קצת מתעכב באמצע והשרשרת נעצרת. יש תהליכים שאפשר למיידית, הם מאוששים אותם בצורה אסיכרונית, ויש תהליכים שאי אפשר לאושש אותם, אנחנו מחזירים שגיאה ללקוח, שהכרטיס לא צורף לארנק, נעשה שני, יכולים לעשות טוב. אוקיי, אני רוצה אבל ברשותכם לרוץ, כי יש לנו עוד הרבה. כן, לעומת זאת, רק שנייה בשקף הזה של תשלום, הכל כן סינכרוני, ומאוד מהיר צריך להיות. נכון, נכון. ואני זוכרת, היו תקופות שהיו נפילות באיזשהו מקום בתוך התרשים הזה, בפיקים של קניות בחנויות. איפה להערכתך זה קרה, הבעיה הזאת? בדרך כלל, טוב, המנגנון הזה של ביצוע תשלומים, לא משנה אם אנחנו מדברים עכשיו על ארנקים או כרטיסים מסורתיים, תהליך שצריך להיות זמין בכמעט 100%, כמו שטניה אומרת, מקרים, בדרך כלל זה קורה בבחירות דרך אגב,
שעם ישראל יוצא לקנות באותן שעות, ותמיד באתרי חדשות כתוב שנשבר השיא לכמות טרנזקציות לשנייה. בדרך כלל הצומת... בבלק פריידי זה גם, בבלק פריידי לדעתי זה קרה. בבלק פריידי זה בדרך כלל לא קורה דרך שווה, כי בבלק פריידי זה יותר מול הארגונים הבינלאומיים, כי זה אתרים בינלאומיים, אבל בואו ניקח מקרה, נגיד שזה כן קורה בארץ, בסדר? זה קצת סוטים מהנושא, אבל שאלתם. שווה בעצם הוא ה-payment gateway של כל כרטיסי האשראי בארץ. כל עסקה ממסוף בארץ מגיעה לשווה ומנותבת למנפיק הנכון. בסדר? או מקס, או קל, או איסקה. שווה זה צומת מרכזית. אם שווה נופל, אין תשלומים בבית העסק. בסדר? אז התקלה יכולה להיות או בחברת הקופות, גם קרה, שנגיד אם קרה לכם שבעקבות תקלה בסופר כל הקופות לא עובדות וכולם מחכים, זה בדרך כלל תקלה בחברת קופות, בסדר? יכולה להיות תקלת עומס בשווה, גם אין מה לעשות, אי אפשר להתאושש מזה, אבל אם יש תקלה בקל או באחת מהחברות האחרות והן לא יכולות לאשר את העסקה, יש מנגנון בשווה שקוראים לו stand in, בסדר? יש חוקים בשווה שאומרים, אני לקל עד עסקה מסוג 300 שקל יכולה לאשר בשמם. בסדר? קל מעדיפה לקחת את הסיכון שרוב העסקאות הם עבור כרטיסים עם מסגרת וכרטיסים תקינים, מאשר שבזמן נפילה של קל לא יהיו בכלל אישורים. בסדר? אז שווה כמנגנון שעומד באמצע יודע לעשות stand in לכל חברות כרטיסי אשראי. בתמורה קל צריכה לעדכן את שווה בדרך כלל ברמה יומית, איזה כרטיסים בוטלו, איזה כרטיסים הונפקו, איזה כרטיסים נחסמו, כדי שהמנגנון הזה יעבוד בצורה אפקטיבית. אבל קורה, זה נדיר מאוד, שיש תקלה באחת מחברות כרטיסי האשראי, ושווה עונה בשמם, זה בדרך כלל עניין של דקות, וזה מאוד מאוד נדיר. מערכות האישורים בחברות כרטיסי האשראי הן מערכות סופר זמינות, עם קלאסטר מטורף, עם גיבויים, מאוד נדיר שמשהו כזה יקרה. בסדר, אז כמו ש... בטח, צריכים לעמוד בכל הדרישות הסייבר שם. בטח. עכשיו בואו ניקח כאן לדוגמה באמת שקל, יש בה תקלה ואתה בא עם טוקן, התהליך הזה הוא יהיה מול ויזה, ויזה לא יושבת בארץ, זה יושב בשוענן מובטח, אז התהליך הזה יצליח, והתהליך הזה יצליח, שווה תנסה לפנות לקל ותקבל שקל לא זמינה, לכן תעשה עבורה סטנד דין, והתהליך ימשיך, בסדר? התהליך לא אמור להיפגע, יותר ממה שהוא נפגע בעולם הישר. נמשיך ברשותכם. שמתי כאן על ציר הזמן את הארנקים, החברות שבעצם יצאו עם ארנקים לשוק. אז כמו שאתם רואים, בערך איפשהו באמצע הקורונה, כל חברות כרטיסי אשראי, AnyPay זה הכרטיס של ישראכרט, הארנק של ישראכרט, מקס וקלפי יצאו בערך בטווח של חודשיים, אחת מהשנייה, ישראכרט היו הראשונים. המפץ הגדול באמת התרחש שאפל פיי עלו. אפל פיי בעצם נקטו בגישה שונה, הם לא פתחו את הארנקים שלהם, אתה לא יכול להתקין על המכשיר אייפון שלך ארנק של מקס או של קלפי, אתה חייב להתקין את זה דרך אפל פיי, שמצד אחד זה עושה לנו חיים קלים, בסדר? כי גם אם יש לך שלושה כרטיסים של שלוש חברות שונות, יש לך ארנק אחד, בניגוד לאנדרואיד שאתה צריך שלוש אפליקציות, וכל אחת רבה מי יהיה הארנק הראשון בתור שאתה בא לשלם. אז אפל פיי גם בגלל אופי האוכלוסייה, בדרך כלל מי שיש לו אפל יותר early adapter, יותר innovator, ביום שאפל יצאו לאוויר, ישבנו באיזשהו חמל, בטוח שככה זה גם היה אצל החברות האחרות, וראינו, כמו שכתוב כאן בכתבה, איך ביום אחד עשרות אלפי לקוחות התטרפו מהרגע שאפל פתחה את השלטר. והיה עומסים מטורפים על המנגנונים שהראיתי מקודם של ההצטרפות, ואחרי שבוע סיימנו עם בערך 50 אלף מצטרפים, שזה היה איזה פי חמש או פי שש יותר ממה שהיה בערך שמונה, שבעה חודשים לפני אנדרואיד.
עד כדי כך, היום הזה היה יום דרמטי. אז אפל כמעט, באמת לא יודע כמה משתמשים בפועל, אבל באותו שבוע הצטרפו המון אנשים, כל הארץ. והמפץ הגדול הבא יהיה איפשהו בתחילת שנה הבאה, שגוגל פיי יעלו להעביר. אנחנו כרגע נמצאים בשלבי פיתוח של הפרוטוקולים מולם. אופם, הלקוחות של אנדרואיד הם פחות, אני חושב, אינובייטרס ואירלי אדאפטרס מאפל, והם גם חשופים לטכנולוגיה הזאת כבר כמעט שנה אחורה, ואני לא צופה שיהיה איזשהו טירוף מערכות, אבל אני כן רוצה להגיד את הנבואה הבאה, ונראה אם זה תהיה נבואת זעם או שהיא לא תתממש. יכול להיות שהם יהיו second but better, לך תדע. יכול להיות, למרות שהם לא מתחרים על אותו קהל, יש אפל ויש אנדרואיד וזה לא הולך ביחד, אבל מה שיקרה זה בעצם העלייה לאוויר של גוגל פיי תכחיד את הארנקים האחרים. זאת אומרת, אם אני מסתכל על קלפי, שבאמת השקעתי בו את מיטב לילותיי בשנה האחרונה, יצא מוצר מדהים והיה לנו מאוד קשה להשיק אותו, אין לו כל כך זכות קיום עצמאית ברגע שגוגל פיי יעלה להביא. אני כלקוח, גם כלקוח משוחד, לא ארצה להחזיק ארנק שיודע לטפל רק בכרטיסי קאן, שלי גם, כעובד 15 שנה בקהל, יש כרטיס ישראכרט בארנק, וגוגל פיי יציע לי בעצם לצרף את כל הכרטיסים, ארנק פתוח, הממשק שלו יהיה טוב יותר, הוא יהיה מחובר למערכת ההפעלה של אנדרואיד, אם אני עובד דרך איזשהו שכבת ביניים כדי לדבר עם, עם המערכת ההפעלה, גוגל כבר בא מוכן, ואני צופה שלאט לאט, אולי חוץ מביט, אבל לאט לאט, כל חברות כרטיסי אשראי יפסיקו לפתח את הארנקים שלהם, מי שמצורף מצורף, אבל לאט לאט תהיה נדידה כיוון גוגל פיי, ובסוף בסוף בסוף שישקע אבק, יהיו שני ארנקים, אחד לאפל, אחד לגוגל, שם היו הלקוחות, והמלחמה האמיתית של חברות כרטיסי אשראי תהיה לא למי יש את הארנק הכי טוב, אלא מי יצליח להכניס את הכרטיס שלו לדיפולט של אחד מהארנקים האלה. כי מי שנכנס לדיפולט, זה הכרטיס ברירת המחדל, הוא זה שאיתו אתה משלם, הרי שאתה תבוא לקופה ותצמיד, אתה לא תתחיל להחליף כרטיסים. יכול להיות שאם אתה בשופרסל, ולכרטיס של שופרסל יש לטבה, תעשה את זה, אבל בבית עסק גנרי אתה פשוט תשלם. אתה לא תחשוב אפילו פעמיים, המלחמה תהיה מי נותן את ההטבות היותר טובות מבין החברות כרטיסי אשראי, כדי שתגדיר את הכרטיס שלהם כרטיס הדיפולטי אחד הארנקים. כמו שאני אמרתי, באפל זה קורה כבר היום, אין כמה ארנקים, יש רק את הארנק של אפל, בגוגל זה צפוי לקרות במהלך שנה. להשלים את התמונה השנייה אחת על העתיד, כדי שנוכל לענות על השאלה שאולי שכחתם ששאלתי בהתחלה, אנחנו מגיעים לעולם של כרטיס וירטואלי. לא שכחנו. יפה, זו עוד מעט אנחנו מגיעים אליה. מה זה כרטיס וירטואלי? כרטיס וירטואלי זה כרטיס אשראי שמונפק בדיגיטל, צורה מקוונת מקצה לקצה, והוא זמין מיידית בסוף ההנפקה לתשלומים. איך הוא זמין מיידית? כי אני ישר, אחרי שהנפקתי אותו, למרות שאין לי פלסטיק ביד, לחברת כרטיסי אשראי יש את המספר המלא, אנחנו מבצעים תהליך של טוקניזציה ישירות, ומצרפים אותו לארנק, ולכן אם אני נמצא באפליקציה של קהל, אני יכול להנפיק באמת בתהליך דיגיטלי כרטיס, לצרף אותו ולהצמיד אותו בקופה בבית העסק וישר לשלם. והכרטיס, התהליך שתיארתי, אם יש לך את כל הפרטים זמינים מול העיניים, לוקח יותר לא יותר משלוש דקות ואתה משלם. אפשר לעשות אותו בתור ב-H&M. וזה המהפכה האמיתית. אנחנו מגיעים שנייה אחת לשאלה ששאלת. למה אנחנו צריכים כרטיס פלסטיק? תחשבו על זה. דבר ראשון, אנחנו משלמים כרטיס פלסטיק. דבר שני, אנחנו מוצאים איתו כסף מזומן. דבר שלישי, אנחנו צריכים להקליד לפעמים כרטיס אשראי מלא בדפי תשלום באינטרנט, או מזמינים פיצה בטלפון, צריך להקליד את הכרטיס אשראי, או חברת חשמל, או איפה שאתם משלמים בטלפון.
ובהתחלה בהתחלה שאנחנו מנפיקים כרטיס, בדרך כלל מגיע שליח להעביר את הפלסטיק, אם זה כרטיס ראשון, הוא לא עושה את זה כי הוא נחמד, הוא עושה את זה כי הוא מחויב לזהות את התעודת זהות שלכם מול הפנים שלכם, פנים מול פנים, והשליח גם חותם שהוא זיה. זה הסיבות שהיום צריך פלסטיק. יש עוד שימוש בכרטיס אשראי לחברות ביטוח, בדרך כלל לפוליסות, לא יודעת למה הם לוקחים כדי לא לחייב, אלא להוציא איזה אסמכתה, לא ברור. חברות הביטוח, ולא רק חברות הביטוח, רוצות לוודא שאתה הוא אתה, ואחד מהאמצעים הנוספים שיש להם לזהות אותך, רק להם הם פונים בממשק למרשם אוכלוסין ול-BDI ועושים כל מיני דברים, אבל אחד מהדברים שהם עושים זה הם מוצאים תנועת אישור, זוכרים שראיתי לכם מה זה תנועת אישור? זה לפני העסקה עצמה, מוצאים תנועת אישור על שקל אחד או על חצי שקל, אנחנו קוראים לזה אישור פקטיבי, שבודק שהכרטיס אשראי שלך תקין, למה? הם סומכים על המנגנוני הזדהות של החברות אשראי ועוד מנגנון. אנחנו אומרים, אם כל מה שהבאת לנו הוא תקין, והכרטיס אשראי שלך תקין, אז כנראה שאתה זה אתה. גם אנחנו עושים את זה מאחורי הקלעים. אז נכון, כל הדברים האלה, גם מה שטניה תיארה, קוראים היום עם מספר כרטיס מלא, או אנחנו מקריאים אותו מהפלסטיק. בעולם החדש אנחנו מדברים שנייה על עולם דיגיטלי, השקף הזה ממותג קלפי, אבל עוד פעם, יכול להיות כל חברת כרטיסי אשראי. ברגע שהנפקתי כרטיס דיגיטלי וצירפתי אותו לארנק באופן דיגיטלי, אני לא צריך לשלם יותר עם כרטיס, אני משלם עם טלפון, אני לא צריך להקריא את המספר כרטיס אשראי, כי יש לנו באפליקציה אפשרות להציג לך באופן וירטואלי את הכרטיס עם המספר המלא והסיבובי והתוקף, וביותר ויותר אתרי סחר אתה גם משלם עם כפתור תשלום, שאתה עושה אליו רישום חד פעמי, לקל יש אחד, לאפל פי יש אחד, כמובן פייפל קיים שנים, אתה לא חייב להכניס את הכרטיס אשראי כל פעם מחדש, להקליד אותו. ברגע שאתה עושה את ההנפקה הדיגיטלית שתיארתי, אני גם עושה זיהוי פנים מול פנים דרך רכיב חומרה, סליחה, רכיב תוכנה, שמזהה אותך, מצלם את התעודת זהות, מצלם את הפנים שלך, ויודע להשוות ביניהם ולאשר שאתה זה אתה, לכן לא צריך יותר שליח. ונשארנו רק עם הפרט האחרון, שעדיין לא פיצחנו בצורה יפה, וזה המשיכת מזומן. יש היום פתרונות לבנקים בעיקר, שאתה יכול למשוך מזומן ב-SMS, אתה באפליקציה עושה איזשהו תהליך זיהוי, מקבל SMS, מקליט ה-SMS לבנקה, ומושך כסף, זה קיים גם שנים, זה לא קשור לעולם של ארנקים דיגיטליים, המינוס שזה בדרך כלל עובד רק עם הבנקומטים של אותו בנק, אבל בנק ישראל כבר עובד על הביטקוין של ישראל, על שקל דיגיטלי, שאמור להחליף את הכסף למזומן, לכן מה שתיארתי זה חלום, זה נכון, לא מדברים על מחר בבוקר, אבל עוד 5 שנים, צעירים, בני 18, שהנפיקו את הכרטיס השעה הראשון שלהם, סביר להניח שלא יצטרכו פלסטיק. דרך אגב, כבר היום קל מאפשרת לך לא לקבל פלסטיק בהנפקה דיגיטלית. רוב האנשים ירצו את הפלסטיק, אבל אתם לא חייבים. אז אם זה נראה איזשהו חלום כזה רחוק, במקרה, לפני 3-4 ימים, מאסטרקארד יצא עם פרסום על מתווה שבו היא הולכת לבטל את הפס המגנטי. לפי המחקר שלה, 86% מהעסקאות בעולם מתבצעות היום בצ'יפ החכם, עם EMV, כמעט חצי מהעסקאות הם קונטקטלס, ולכן כרטיסי אשראי חדשים משנת 24 לא יצאו עם פס מגנטי, ולאט לאט הם התחילו, חוץ מפריפייד בארצות הברית, הם התחילו לנוון את הכרטיס, את הפס המגנטי, וככה נראה כרטיס. יהיה לו את הצ'יפ, את הסימן של הווי-פיי, ולאט לאט גם לא יהיה כרטיס פלסטיק. וואו, זה כל כך שונה מהתפיסה שיש לנו על כרטיסי אשראי שבפרסומות, היום מציגים כרטיס כזה בצבע כסף, ואחר כך זהב ופלטינום, ולכרטיס עצמו היה איזשהו ערך, כאילו, זה לא היה סתם כרטיס, זה שייכות ל... זה סטטוס, נכון. סטטוס. שאלה טובה, איך זה יטופל באמת במסגרת... ועכשיו, לא רק חסמים, אלא גם את הפלסטיק לוקחים לי.
אז מה נשאר לי? זה נכון. א', לוקחים את הפלסטיק, דרך אגב, פה מאסטרקארד באמת יוצאים איזושהי הצהרה בומבסטית, אבל כרטיס של אפל, שהוא כרטיס לא פלסטיק, דרך אגב, הוא פלטינום, אלומיניום, סליחה, הם מוצאים אותו אלומיניום, אין בו לדעתי פס מגנטי מההתחלה, הוא רק עם צ'יפ. אז כן, הם צודקים, צריך למתג את, את הכרטיס בצורה אחרת, אבל בדרך כלל המעמד הזה, הסטטוס היה מלהוציא את הכרטיס, להגיש אותו למלצר או לקופאית, היום אתה פשוט עושה טאפ בטלפון, אז אין לזה שום משמעות כבר, יכול להיות שהסמל סטטוס יהיה הטלפון, אבל לא הכרטיס, את הכרטיס לא יראו, לא יש שום סיבה להראות אותו, גם היום דרך היום שאתם משלמים בטלפון, אף אחד לא יודע איזה כרטיס, לא רואים אותו. הוא נמצא שם כצ'יפ בתוך הטלפון. טניה, סיימתי את השעה שלי, אבל תמשיך, תמשיך, אנחנו פה. שאנחנו הגענו רק לחצי. אמרתי לך שהיא לא תכסה, אבל בואו ננסה עוד 10 דקות ככה, רבע שעה. כן, זה עוד פעם. מצטער מראש, מי שצריך לעזור, להרגיש בנוח. אנחנו עוברים שנייה במהירות למהפכת הבנקאות הפתוחה. לא יודע כמה מכם מכירים את המונח הזה או מבינים אותו, אבל זה באמת אחת מהמהפכות הכי גדולות שעומדות לקרות בארץ. ואל תאמינו לי, תאמינו למפקח על הבנקים שכתב בשנת שנה שעברה. במפקח על הבנקים, תקראו מה הוא כותב. מפקח על הבנקים, כותב שהוא רוצה להוציא את השליטה במידע, פה השאלה של דיינה, ובפעולות הפיננסיות של לקוחות מידי הגופים הפיננסיים המסורתיים. מטרה של בנקאות פתוחה היא להעביר את הכוח ללקוחות. תחשבו על זה. אנחנו שנים, תיארתי לכם, חברות כרטיסי האשראי והבנקים שומרים בכספת של הכספת, בבונקר, את המידע הפיננסי שלכם, ובא בנק ישראל ואומר לא, המידע שייך ללקוחות. הלקוחות יכולים להחליט מה לעשות איתו, ואנחנו מעודדים אותם להוציא אותו מתוך הגופים הפיננסיים, ולעשות בו שימוש לטובתם. ומה היתרון? א', הלקוח יהיה יותר חזק את השליטה במידע, תהיה תחרות. היום, תחשבו על זה, אני רוצה הלוואה, נלך לבנק שלי, אולי הבנק המתחרה מציע לי הלוואה טובה יותר, אבל אני לא אלך אליו, כי בשביל ללכת אליו, אני צריך ללכת פיזית, אני צריך לעשות חיתום, אני צריך להביא מסמכים, וזה בשביל לעוד איזה 0.5% ריבית, זה לא שווה. אבל בעולם החדש אנחנו נדע בצורה מיידית מי מציע לי את ההלוואה הטובה ביותר. דחמו עליי, אני אקבל 10 הצעות להלוואה, ואני אבחר את ההלוואה הנוחה לי ביותר. וזה מהפכה שקורית כרגע, דרך אגב, כבר קורית, אני מראה את זה. אבל שנייה אני רוצה לדבר על האבולוציה של הבנקאות. אנחנו שנים חיינו בעולם של בנקאות סגורה. אני לקוח של בנק פועלים דרך אגב מגיל 16. מגיל 16 הציעו כרטיס להופעה של מטאליקה, הלכתי, ומאז אני זה, שירות טוב מעולם לא קיבלתי בבנק הזה, אני גם לא, דרך אגב אני כבר לא גר בעיר שבה אני גרתי בגיל 16, אבל הבנק הוא שם כי למי שכוח להעביר אותו. בנקאות סגורה. הכוונה של מזרח לטפחות, עם הקמפיין של להעביר את וירת, שבאמת רוב האנשים לא מתבססים על ההופעה של מטאליקה, אצלך זה ייחודי, אלא יותר על הבנק של ההורים שלהם. במקרה אצלי זה היה גם וגם. אבל בהחלט בנק זה היום, לפחות לאנשים כמוני זה לכל החיים, אין שום ערך מוסף. יכול להיות שאני יכול לקבל עמלות יותר טובות, אבל אין לי כוח להתעסק עם זה. אני עוזב את זה שמה, ובנק פועלים יש אפליקציה מספיק טובה בשבילי, ושירות שפעם בארבע שנים אני מתקשר, אני, גם אם זה קשה, אני שוכח מהר מאוד את השירות, ומשיך הלאה עם החיים שלי. הבנקאות היא סגורה, עוד פעם, איפה אנחנו פוגשים אותה? שצריך משכנתה, שצריך הלוואה גדולה, אולי שמפקידים כסף אחרי החתונה, ביום יום אנחנו לא מתעסקים עם הבנק, לפחות ככה אני חושב, עוד פעם, שאלתי אתכם בתחילת ההרצאה שאלה, מה אתם עושים בדיגיטל של הבנק שלכם? אני לא עושה הרבה. אבל עוד פעם,
בנקאות סגורה זה נחמד, אבל בסוף יש אנשים עם כמה חשבון בנק וכמה כרטיסים, וכן יש רצון לקבל בצורה אגרגטיבית את כל המידע. אבל עד היום הדרך היחידה לעשות את זה הייתה בעזרת אפליקציות שקוראים להם סקרין סקרפינג, אולי חלק מכירים, אולי לא, אבל יש אפליקציות צד גימל, לא אפליקציות שמטעם איזשהו בנק, אלא באמת חברת סטארט-אפ שמפתחת איזושהי אפליקציה, מבקשת מהלקוח את הסיסמה והיוזר שלו לכל אתר אינטרנט בנפרד, שומרת את היוזר והסיסמה הפרטיים שלהם אצלה, ופונה דרך המסכי ווב של הבנקים בחברות כרטיסי אשראי, בשמכם לקבל את התנועות או לקבל פרטי מידע, אוספת אותם, מה שקצירת מידע זה התרגום המדויק, ומראה לכם תמונה אגרגטיבית של המידע שלכם. הדבר הזה הוא מאוד מאוד נפוץ, בעיקר בעולם, לא יודע כמה בארץ זה נפוץ, וזה נפוץ מאוד בעולם, והוא מאוד מסוכן. בעצם אנחנו שמים את היוזר סיסמה שלנו, של כל העולמות הפיננסיים שלנו, בגוף שהוא לא מפוקח ואין לו שום מודעות של הבטחת מידע, והוא פריץ לחלוטין. רק בגלל שיש לנו כאב שאנחנו לא רוצים להיכנס לכל האפליקציות בנפרד ולעשות סיכומים באקסל בצד. והצורך הזה הוא כל כך חזק שבא בנק ישראל ואמר, אנחנו רוצים לפתוח את העולם של הבנקאות. אנחנו רוצים שלקוח יוכל, כמו שהראיתי בשקף הקודם, לשלוט במידע שלו. ואיך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה בעזרת משהו שנקרא API. API זה מונח חופה מתחום הטכנולוגיה, שאומר שאני חושף בצורה מאוד קלה ופשוטה סט של יכולות. אפשר להגביל את זה נגיד לאפליקציה שמשתמשת בשירות מפות של גוגל, לדוגמה, או כל שירות אחר. אף אחד לא רוצה לפתח בעצמו שירות מפות, הוא פשוט צורך את היכולת הזאת מגוגל. גוגל מוכנה להפיץ בחינם את ה-API הזה, וכל אפליקציה בעולם שרוצה שירות מפות, או תרגום, או כל שירות אחר שאחד מהחברות כבר פיתחה, יכולה לצרוך, לפעמים זה בתשלום, לפעמים זה בחינם, אבל זה העולם של ה-API. האבולוציה של ה-API זה OpenAPI, שפה אני אומר בעצם, אני פותח את הפונקציונות הזאת דרך האינטרנט בצורה קלה ומובטחת. OpenAPI בעצם מורכב מכמה חלקים. א', זה ה-API עצמו שדיברתי עליו, ב', מישהו צריך להבין שבכלל קיים API כזה ומה הוא עושה, ולכן החברות מפתחות איזשהו פורטל שבו אפשר להירשם ולראות את כל הפונקציונליות וכל ה-API'ים הקיימים. נגיד אם תגיעו ל-API'ים, לפורטל מפתחים של גוגל, תקבלו שם עשרות יכולות, ובאדם יכול להרכיב אפליקציה תוך שנייה מיכולות שמישהו אחר פיתח. אחרי שבחרתי את ה-API שלי, אני רוצה לנסות אותו בסביבת משחקים, בעצם זה הסנדבוקס, וכל הדבר הזה מוגן על ידי תשתית הזדהות מאוד מאוד מובטחת, authentication, בדרך כלל תחת תקן של OAuth2, שבו אני מוודא שרק מי שיש לו רשות, נתתי לו רשות להפעיל את ה-API, יודע להפעיל אותו. אז OpenAPI בעצם כבר היום יצר מהפכה מטורפת בעולם. הדרך הכי פשוטה, שנייה אחת, שתבינו מה זה OpenAPI, תדמיינו שנייה איך בעבר היינו מזמינים טיסה. הכי פשוט. חלקנו היו הולכים לסוכנות נסיעות, ויושבים שם יד סוכנת, והייתה נכנסת לאיזושהי מערכת ומתחילה לחפש טיסות. וחלקנו בעולם האינטרנט, לפני כל האגרגטורים, היה נכנס לאתר של אלעל, ואתר של פאזה, ואתר ואתר ואתר, ומחפש. הדבר הזה הוא עולם ישן, הוא בעצם מקביל לבנקאות הסגורה שדיברתי עליה, אבל איפשהו לפני עשור בערך, חברות התעופה יצרו כל אחת API או OpenAPI שחושף את הטיסות שלהם, אני שולח תאריך ויעד ואני מקבל את כל הטיסות. נוצרו חברות כמו Travelist או Booking בעולם המלונאות, ובעצם מפעילות את ה-API'ים האלה מול כל הגורמים, מקבלות את כל המידע, מארגנות אותו בצורה ויזואלית נוחה, והלקוח רק צריך לבחור.
כן? תחשבו על עולם לפני בוקינג, לפני גט, לפני Airbnb. עכשיו, כשאנחנו גם למדנו בתואר, החברות האלה לא מחזיקות, לבוקינג אין מלון אחד, אבל יש לו API מול כל הבתי מלון בעולם. ול-Airbnb אין אפילו דירה אחת, אבל יש לה API שדרכו יכולה בכל מדינה לקבל את כל הדירות הפנויות. ובעצם ה-Open API מאפשר לי בצורה סטנדרטית, הסטנדרטית היא הכי חשובה פה. אני לא רוצה, נגיד אם יש מיליון אתרי מלונאות בעולם, אני לא רוצה לפתח מיליון API שכל אחד אני צריך לעשות אינטגרציה בנפרד, אני לא אצא מזה. אני רוצה להיות גוף מספיק חזק, שמכתיב סטנדרט, שאומר API למלונאות, אני מביא לו תאריך באזור, והוא מביא לי מלונות, פנוי, לא פנוי ומחיר. זה מה שאני רוצה. אני מכתיב, הם מממשים, תוך שנייה אני מייצר מעל זה אתר אינטרנט, ויש לי בוקינג, ויש לי טראבליסט, ויש לי עולם חדש ונוח, והמהפכה הזאת היא מגיעה לעולם הבנקאות. קוראים לה Open Banking, דרך אגב, בעולם הביטוח קוראים לזה Open Insurance. זה אי נוח, בעולם הבנקאות ה-Open Banking, מישהו צריך לייצר איזשהו סטנדרט, אני מביא כרטיס אשראי, או מביא מספר חשבון בנק, וטווח תאריכים, ואני רוצה לקבל את התנועות של אותו לקוח. ואני אעשה מעל זה אפליקציה, או אתר אינטרנט, שבצורה מאוד פשוטה ייצר לי ללקוח, בעצם מקום אחד שבו רואה את כל המידע הפיננסי שלו. כן, אז למה אני בעצם רוצה להגיע לעולם הבנקאות הפתוחה? דיברתי על זה. דבר ראשון, אני כלקוח או כחברה שרוצה לצרוך שירותים מכל הבנקים, יהיה לי חיבוריות פשוטה, סטנדרטית, מהירה, אני אוכל לייצר מעל הסטנדרטיזציה הזאת פתרונות חדשים, מהירים. תחשיבו על הדוגמה של קצת עם גוגל, שאני תוך שנייה, כמו במדף, אוסף API'ים ומייצר תוך שנייה אפליקציה שנותנת ערך, את רוב העבודה עשה מי שפיתח את ה-API, הוא גם יגבה על זה כסף. זה מאפשר לי בעצם לייצר מודלים עסקיים חדשים, פתאום אני כקהל יכולה לגבות כסף על כל הפעלת API כזה, היום אני לא גובה כסף מהלקוחות שלי, אני כן יגבה כסף מהאפליקציה שרוצה לצרוך את המידע ממני, אני יכולה לעשות שיתופי פעולה עם חברות פינטק, כמו שאמרתי, במקום להילחם בהם, אני כחברת כרטיסי אשראי, כבנק, יש לי יתרון, יש לי רישיון בנקאי, יש לי גישה למערכות הסליקה בארץ, לפינטקים אין, יש להם את החדשנות, יש להם את המהירות, יש להם את הדמיון, אין להם את הרגולציה, אבל בסוף, כשמגיעים לביזנס, זה אצלי. אני רוצה לשתף איתם פעולה ולא להילחם איתם. ואם אני עושה את כל זה, אז אני באמת יכול להשיק מוצרים דיגיטליים מהירים. האמת היא שזה מטריד אותי מאוד מה שאמרת עכשיו. כן. כי אני אומרת לעצמי, אם עכשיו כל בנק יחשוף דרך איזשהו API שאין לי מושג מה הוא חושף, את הפרטים שלי לגופים שאין לי מושג שיקבלו את זה, זה די מטריד אותי. ככה אני אישית מתחברת עם המשתמש שלי, עם הסיסמה, ורק אני רואה את הדברים שלי. פתאום אתה אומר לי, אני פותח את זה, מה אתה פותח בדיוק? אז טניה, את צודקת 100%. את אמורה לחשוש. עכשיו אני ארגיע אותך. א', לא כולם חוששים. זוכרים שהראיתי לכם את הסקרין סקרפינג? לא רק שהם לא חוששים, הם גם נותנים את היוזר והסיסמה שלהם לכל המערכת הפיננסית, רק תיקחו. בסדר? הם לא חושבים על זה שחוץ מלשלוף את המידע, אני יכול לקחת בשמם, להעביר בשמם כספים, או לקחת בשמם הלוואות. האפליקציה הבנקאית לא מבדילה בין לקוח או מישהו שנתת לו הסכמה לפעול בשמך. הדבר ראשון, עוד פעם, לא כולם חוששים. בייחוד הצעירים הם ברצון בשביל לקבל אתר אינטרנט שנותן להם את הכל, ייתנו מי לחשוב פעמיים הרשאה לכל העולם וישתם. דבר שני, וזה השקף המהותי פה, עולם של בנקאות פתוחה הוא קיים הרבה שנים. זה לא המהפכה שאני מדבר עליה. היום צריכה לסמוך על זה שהבנקים וחברות כרטיסי אשראי, יש להם את המחלקת הניהול סיכונים, יש להם את המשפטית, והם תחת רגולציה של בנק ישראל, וכל פעם שאני רוצה לעשות שיתוף פעולה כזה, עם חברת פינטק של שני ילדים בגראז' באיפשהו בארץ, אני צריך גם לקבל אישור מבנק ישראל לעשות את זה. אני צריך להסביר למה אני עושה את זה, ומה אני חושף להם,
ואני מקביל את זה גם לדילמה שיש למערכת הבנקאית עם לעלות מידע לענן. אני היום כקל רוצה לעלות מידע לסיילספורס בענן, מידע שלי, כן? אני עבורי רוצה לעשות את זה. זה לא מידע שלי, זה מידע של לקוחות, אבל אני עושה את זה עבורי, אני בכלל לא עושה את זה עבור פינטק. אני צריך לקבל אישור מבנק ישראל, כי זה נחשב מידע ליבתי. אז יש כאן רגולטור מאוד מאוד חזק. אבל עוד פעם, לא כל דבר זה מידע, ולא כל דבר אני עושה בתמימות. היום העולם של בנקאות פתוחה, בניגוד לעולם של נבד בנקאות פתוחה שעומת נגיע אליו, עולם של בנקאות פתוחה, אני יכול נגיד לעשות שיתוף פעולה בהנפקת כרטיס. היום קהל, לדוגמה, עשתה שיתוף פעולה עם ביט, וביט עם API, אם יודעת, מתוך האפליקציה שלה, להנפיק כרטיסים של קהל. עשיתי שיתוף פעולה B2B, ביט אנחנו סומכים עליהם, על כאן אנחנו סומכים, והמידע עובר חד צדדית מביט לכאן, ומפה כרטיס. אני מסכים, טניה, של להעביר מידע בצורה פזיזה לכל פינטק ולכל חברת סטארט-אפ, שאני לא יודע מי עומד מאחוריה, זה דבר פזיז, אני מסכים, בנק ישראל מסכים, ולכן נוצר נבט, שזה ניהול בנקאי תקין, זה חוק, או תקנה שבנק ישראל מכיל על המערכת הפיננסית, נבט בנקאות פתוחה. כן. כן. האם לא נוצר כאן בלבול בין מה המשמעות של בנקאות פתוחה? נכון. לכן שהבנקאות הפתוחה, המשמעות שלה למשל, שהתפקיד של מערכת הבנקאית להדריך את הלקוחות, לפתוח את הדברים כלפי הלקוחות, שהתפקיד של הלקוחות הוא לדעת, בעוד שבעבר התפקיד של הלקוחות הוא רק היה להשתמש במערכות הפיננסיות, והם לא בהכרח אמורים להיות ידענים גדולים. לעומת זאת, במערכת הפתוחה, התפקיד של המערכת הפיננסית היא ללמד, to share more ולא less, וזה חלק מהמשמעות של הבנקאות הפתוחה. ולא בהכרח לפזר את המידע עם כל מי וכל מה ולשבור גבולות. זה לא המשמעות של הפתוחה בהכרח. עדיין הרגולציה נשארת בשמירה על האינטרסים של הלקוחות, אולי אפילו יותר, אבל הלקוחות הופכים להיות הבעלים של המידע. נכון. א', אני מסכים, הלקוחות פתאום מפסיביים לחלוטין, נהיים אקטיביים. השחקנים שיכנסו לתוך החלל הזה, שיבצר עוד מעט, יהיו שחקנים חדשים שלא אני ולא אתה יודעים מי הם יהיו. התפקיד שלי לדעת מי הם יהיו ואני לא יודע. זה יכול להיות ביט שיזהו כאן הזדמנות, זה יכול להיות באמת סטארט-אפ שעוד לא הוקם, הוא עכשיו רעיון אצל שהוא חייל ב-8200. ובסוף, מה שרציתי להדגיש בשקף הזה, ועוד מעט נמשיך הלאה, זה שהרעיון של בנקאות פתוחה קיים כבר. ובאמת יכולים לקחת אותו לרעה או לטובה, אבל המערכת הבנקאית כבר פתוחה היום, בעיקר ידי שטאפים עם חברות הביטוח, חברות הבנקים, עם גופים אחרים, נגיד שופרסל, שזה גוף שקל עובדת איתו, אז יש לנו API מולם, פלייקארד, שזה עוד מועדון, אבל בדרך כלל אנחנו לא מדברים על לחשוף מידע של לקוחות, דרך אגב, אם לא אמרתי, אני אגיד עוד פעם, כל חשיפת מידע של לקוח נעשה בהסכמת לקוח. אין דבר כזה של לקוח פתאום מגלה שהמידע שלו הגיע למקום שהוא לא התכוון שיגיע לה. זה בשבילך, טניה, לא יחייבו אותך כאן. אבל עוד פעם, מה שחשוב... לא, אני די דואגת, לא כולם קוראים את הדבר הזה הארוך, עם כל המושגים שלא ברורים, ואז אפשר להגיד... לא ינאות. אבל, כן, אבל סימנת שזה, שלא לדבר על אנשים שלא יודעים עברית, למשל, וגם אם תכתוב להם את זה בשפת אם שלהם, הם לא הבינו. כן, אבל... יכול להעביר הרצאה נוספת רק על הונאות בכרטיסי אשראי לדוברי רוסי. ועולם... אני יכולה גם. אין לו הרבה נוספות. מהניסיון האישי של ההורים שלי. מה שאני רציתי להגיד בשקף הזה, באמת, כאילו, קצרים בזמן, אז תסלחו לי. בנקאות פתוחה, השמיים הם הגבול פחות או יותר ליצירתיות של הבנק. בסדר?
או ליצירתיות של של השותף שרוצה מהבנק או מהחברת אשראי איזשהו שירות שרק אותה חברה יודעת לספק. נגיד להנפיק כרטיס אשראי או לתת הלוואה על גבי כרטיס, אין מה לעשות, רק החברת כרטיסי אשראי יודעת לתת. ועד היום היא נתנה את זה, היא נתנה את זה בנכסים הדיגיטליים שלה. בסדר? יכול להיות שהיום אני רוצה להנגיש את זה גם מתוך אפליקציית איקאה. בסדר? אתה קונה ב-30 אלף שקל באיקאה, אתה מגיע לשלם ופתאום חברת כרטיסי אשראי אומרת, אין לך מסגרת, אבל בוא, תיקח הלוואה. ומתוך האפליקציה של איקאה, אני מפעיל API מול חברת קהל, בודקים מי אתה, מה אתה, איזה סכום מותר לך, ואתם לך הלוואה, זה לגיטימי לחלוטין. נבט בנקאות פתוחה אומר שנייה אחת, אני עכשיו כרגולטור רוצה לקבוע את כללי המשחק. אני לא רוצה שכל בנק יעשה מה שבראש שלו, אני קובע את הכללים, מה מותר, מה אסור ואיך עושים את זה, ובעצם אנחנו מתחילים בשלבים, גם לחנך את השוק וגם הרמות של המידע שאני אחשוף יהיו מנועלות. בסדר? אז אנחנו שנייה אחת תולים בתוך נבט בנקאות פתוחה. בסדר? נבט מחייב את כל הגופים. יאיר, אנחנו די גלשנו, אתה רוצה איכשהו בכמה משפטים לסגור את זה? אז אני בחמש דקות אסגור את זה. בנק ישראל הוא הרגולטור של הבנקי וחברות כנסי אשראי, והוא קובע להם איזה מידע מותר לחשוף להם. מה שאני מתאר עכשיו זה נבט שכבר פרודקט, שכבר באוויר. זה לא חלום, עוד בשנה הבאה כבר תראו את הפירות שלי. בנק ישראל קובע לבנקים ולחברות כנסי אשראי מה ואיך הם חושפים מידע. כל צד ג', כל סטארט-אפ, כל חברת פינטק קטנה וגדולה, צריכה לקבל אישור מרשות ההון, אחרי שעושים לה בדיקת נאותות, להיות שחקן בתוך האקוסיסטם הזה, היא מקבלת, אחרי שעושים לה ביקורת, היא מקבלת תעודה דיגיטלית. מאותו רגע שיש לה תעודה דיגיטלית על ידי רשות שוק ההון, לא משנה מי, היא עברה את השלב הזה, היא מבקשת ממני מידע בשם הלקוח, אני כספק מידע חייב לתת לו. אין לי שיקול דעת פה. זה הנבט. בסדר? התקשורת מבוצעת דרך תקן בינלאומי שקוראים לו PSD2, הוא מגדיר את ה-API, אין כאן שום גמישות לאף אחד. API של בנק פועלים נראה בדיוק כמו API של בנק לאומי. שיתוף המידע הוא לאחר הזדהות של לקוח והסכמתו, אין דבר כזה שפתאום לקוח לא יודע למה הוא הסכים ומה עושים עם המידע שלו. בשלב הראשון עולים מדרגתית רק הבנקים ואחר כך חברות כרטיסי אשראי. הגישה הזאת שאנחנו נותנים לצד ג' היא מוגבלת בזמן, בכל רגע נתון אפשר לבטל אותה מכל מקום, אפשר לבטל אותה מהפינטק, אפשר לבטל אותה מהבנק, בסדר? ויש איזשהו אמנת שירות, מה עם זמני התגובה, מה רמת השירות, מה העדכניות, כל השחקנים באקוסיסטם שציינתי צריכים לעמוד בכל הכללים האלה, זה לא מערב פרוע. מבחינת הנבט עצמו, אנחנו כבר לפני חצי שנה באוויר, הבנקים כבר באוויר, חברות כרטיסי אשראי, שאת הבנקים כבר חייבים לחשוף את המידע בעו"ש שלכם, בהסכמתכם, למי שקיבל אישור משוק ההון. בקרוב אנחנו נעלה עם חברות כרטיסי אשראי, כל התנועות בכרטיסי אשראי, תוכלו לקבל אותם דרך פינטקים שקיבלו אישור לכך, וגם לבצע תשלום בודד, תשלום באתר סחר, תוכלו במקום לשלם כרטיס אשראי, לשלם ב-API לתוך הבנק שלכם. אתם זוכרים, דיברת את זה, שזה היום הכי גדול לחברות כרטיסי אשראי. באיפשהו צפונה, אנחנו כבר נדע לחשוף גם את החסכונות שלכם, גם את הפקדונות, ניירות ערך, את כל תוכניות האשראי. מאוד רלוונטי, אם אני כגוף פינטק יודע להגיד לכם, היום יש לכם הלוואה בבנק לאומי בריבית X, ויש לכם אותה, אבל הלוואה בבנק לאומי זולה יותר, בואו תחליפו, תעשו פיראון פה ותחליפו, תחסכו 100 שקל. אני לא יכול לעשות את זה בלי הנבט הזה. איך זה עובד בפועל? בסדר, זה מאוד חשוב, זה המחשה איך זה אמור להיראות. אתם נכנסים לפינטק, זה אתר של הפינטק או אפליקציה. בסדר, זה במקרה פינטק שמנסה לכם הלוואות בקליק. כדי לתת לכם הלוואה הוא צריך להכיר אתכם, בשביל להכיר אתכם הוא רוצה את המידע שלכם. הוא מביא לכם איזשהו דף שבו אתם בוחרים איזה מידע אתם רוצים לשתף עם אותו פינטק, נגיד יתרות בחשבון העו"ש.
ולכמה זמן? 3 חודשים, 6 חודשים. בסדר? המקסימום זה שנה. אתם מאשרים. אתם אומרים מי אתם, ואתם בוחרים את הבנק שבו מתנהל חשבון הבנק שלכם. בסדר? כל זה קרה בפינטק. שני ילדים בנו את זה. באותו רגע אתם מועברים לאתר הבנק. חשוב, זו הנקודה הכי קריטית פה. אף אחד חוץ מאתר הבנק לא יקבל לעולם את הפרטי זיהוי שלכם. הגעתי לבנק, הכנסתי את היוזר הסיסמה שלי, באתר של הבנק, כמו שאני עושה תמיד. בחרתי את החשבון בנק שאותו אני רוצה לשתף, עושה המשך, ואני חוזר לתוך האתר של אותו פינטק. באותו רגע נוצרה הסכמה של הלקוח לחשוף את המידע שלו מתוך חשבון הבנק הזה, לחצי שנה, תנועות העו"ש שלו לפינטק. פינטק עושה את אותו דבר עם כל החשבונות בנק של אותו לקוח, ויכול להתחיל להציע לו הצעות, יכול על ידי כל מיני מודלים שהוא פיתח בעצמו, להחליט שאותו לקוח, בגלל שיש לו פלוס של 20,000 שקל באופן קבוע שנה אחורה, יכול להציע לו הלוואה של 50,000 שקל בביטחון מלא שהוא יכול להחזיר. בסדר? הוא לא יכול לעשות את זה אם הוא לא יחשוף למידע הזה. זה נראה לכם מדע בדיוני, אבל זה כבר עובד בפועל. בנק בינלאומי הוא הראשון שמימש את הנבט, זוכרים, אמרתי לכם, כבר מאפריל השנה, הנבט הזה באוויר עבור הבנקים. בנק הבינלאומי היה הראשון שירים את הכפפה, התחבר לכל שאר הבנקים. בנק הוא שחקן לכל דבר, הוא לא חייב להיות פינטק כדי להיות שחקן ולצרוך מידע משאר הבנקים. לכן, מה שהם עשו, קוראים לזה מולטי בנק, פרודקט של לחלוטין, זה תמונות אמיתיות. מתוך האפליקציה של בנק הבינלאומי, אני יכול להתחבר לכל חשבונות הבנק האחרים של הלקוח, לקבל את יתרת העו"ש והתנועות, ולהציג בתוך האפליקציה הבנקאית גם את המידע שיש, את אותו מידע בדיוק גם עבור הבנקים האחרים. כלומר, הבנק הבינלאומי ייתר את הצורך לעשות כניסה לאפליקציה של בנקים אחרים בשביל לראות את היתרה שלך. וזה מחזיר אותי לשאלה האחרונה שלנו למצגת. למה אנחנו בכלל צריכים עשרות אפליקציות בנקאיות על הטלפון? מה אנחנו עושים שם? אז אני עושה בדיוק את זה. אני פעם בכמה ימים, או פעם בחודש, נכנס, בודק את היתרה ויוצא. ככה. נכנס, יוצא. תחשבו מה אתם עושים באפליקציות הבנקאיות שלכם, ואם יש לכם יותר מחשבון בנק אחד, האם אתם כבר היום, יש לכם על המכשיר יותר מאפליקציה אחת, או כמה אפליקציות של חברות כרטיסי אשראי, ואם אתם כמוני ורק נכנסים של לראות את החיוב הבא, חיוב קרוב או עסקה ספציפית, למה זה עומד למות שנה הבא? יהיה אפליקציה, היא תהיה אפליקציה רזה, יפה, וואטסאפ של האפליקציות האלה, היא תהיה זאת שתשלוט בכל השוק, כמו שביט דרך אגב, היום שולטת 80% משוק העברות כספים, האפליקציה הזאת עוד לא פותחה דרך אגב, שהיא מפותחת עכשיו באיזשהו גוף ככה בסתר, והיא תגנוב לכל הבנקים וחברות כרטיסי אשראי את הבחורה על האפליקציות שלהם. אתם תיכנסו אולי לעשות פעולה חד פעמית כמו הפקדת צ'ק לחשבון, לאפליקציה הבנקאית שלכם, אבל אתם לא תיכנסו בשביל לראות את התנועות ולראות את המשכורת שנכנסה או לא נכנסה. לא תצטרכו לעשות את זה יותר מתוך האפליקציה של הבנק. וזה המהפכה של הבנקאות הפתוחה. וואו, מרתק. רואים שאתה ממש בקיא בפרטים, ואתה חי ונושם את הדבר הזה. אז אם אתם לא מאמינים לי, רק נסיים באמת, טניה, 4/8. חודש. אם זה כזה מוצלח, למה זה רק לבנקים? בואו נעשה את זה לכל הגופים הפיננסיים. גם לביטוח, גם לפנסיות. הכל יהיה פתוח וכולנו נוכל להחליט מי ינהל לנו את המידע. זה באמת הכיוון, יאיר, כי ממה שאנחנו, כי הנה עכשיו, כמו שאמרת, ישראכרט ומקס קיבלו אישור למכור ביטוחים, אז זאת אומרת שהם ישבו על כמות ידע יותר גדולה ואולי גם יותר איכותית, אז באמת אולי הם יוכלו לתת יותר ערך ללקוח. כן, אבל תחשוב על זה שעד היום כל חברה, לא משנה ביטוח, בריאות או בנק, ידע פחות או יותר, אני לא נכנס כאן לפרטים כי זה לא 100% מדויק מה שאני אומר, אבל פחות או יותר הוא ידע לתת מידע שהוא בעצמו מנהל על הלקוחות שלו.
אבל בעולם המודרני אין מישהו שלא רק כרטיס אשראי אחד בארנק. אז שאני נותן לך הלוואה, זה על סמך מידע שיש לי עליך, שצברתי מתוך כרטיס אשראי שלי. בסדר, אבל בנקאות פתוחה חושפת את המידע הזה בצורה שווה לכולם, אין סודות. אם אתה לקוח שלא חושש לחשוף את המידע שלך, אתה תיתן לכל גוף שיודע לעשות אגרגציות כאלה, הרשאה לגשת לחשבונות הבנק שלך, לביטוחים שלך, לפנסיות שלך, לחשבון השקעות שלך, למשוך את כל המידע בצורה שקופה ולקבל את ההחלטות הכי טובות עבורך. לפעמים זה תובנות צרכניות ולפעמים זה באמת, בוא תשווה לי מי נותן לי את ההלוואה הטובה ביותר, או את המשכנתא הטובה ביותר, שווה זהב. הבנתי. אני יודע שבארצות הברית יש הרבה עניין של קשבק, וגם בארץ יש איזה טיפה, אבל לא כמו שיש את זה שם. כן. אתה רואה את זה קורה בארץ בשנה, שנתיים הקרובות, או שזה תהליך קצת יותר ארוך? כל חברת כרטיסי אשראי היום יש לה פתרון קשבק. קשבק זה שעל כל עסקה אתה מקבל צובר... עובר איזשהו סכום ויכול לממש אותו חד פעמי או לקבל איזשהו קופון כזה או צ'ק בבית עסק. לכל חברה יש את זה. מה שאין בחול זה כל עולם האשראי. בחול זה הכל דביטים, זה הכל חיוב מיידי. אין דבר כזה לפרוס בתשלומים, זה המצא ישראלי. אז קשבק יש כבר שנים, לא כל כך תופס. תשלומים, המצא ישראלית, כולם מחלקים בתשלומים. כשאני אומר, זה ריבית, זה הלוואה לכל דבר דרך אגב, הצרכנים לא מבינים את זה. אז אני לא רואה איזשהו משהו שישתנה בעולם הזה, לדעתי. מה שאני יכול להגיד לכם עוד פעם, זה דעתי האישית בלבד, בגלל שהנפקה של כרטיס דיגיטלי לוקחת כמה דקות, ויכולה לקחת גם כמה שניות אם זה לקוח שאני מכיר אותו, ואני לא צריך לעשות לו זיהוי, אני אוכל להנפיק לך כרטיס חד פעמי, היא הייתה בקופה באיקאה, ולקהל יש מועדון איקאה שנותן הנחה, תוכל תוך שנייה להחליט שאתה מנפיק כרטיס, מצטרף למועדון, מקבל את ההנחה, חד פעמי כביכול, שלם איזשהו סכום, ומבטל את הכרטיס מיידית, הכל דיגיטלי, כאילו רק בשביל לקבל את ההנחה ברגע. זה יכול לקרות. מצד שני, כמו שאמרתי, יכול להיות שבכלל לא צריך כרטיסי אשראי, אתה יכול להעביר מאיקאה לחשבון בנק שלך את הכסף מיידית, כאילו אנחנו לא יודעים, משהו בישראל יעשה, בחול, באמת אפשר לדלג תוך שנייה על כרטיסי אשראי ולעשות הכל בעברה מחשבון לחשבון. אחד הדברים שלומדים מהפרזנטציה שלך, זה עד כמה הכלים הופכים ונהיים, סליחה, לבלבול עם השפה, נהיים יותר משופללים. האם אנחנו, הלקוחות, נהיים, הולכים ונהיים יותר, יותר ויותר משוכללים כמו הכלים, בחלק מהדברים כן, בחלק מהדברים לא עד כדי כך. הגאפ הזה, הפער בין שכלול הכלים ליכולת to catch up של הלקוחות של המערכת הבנקאית, הפיננסית, ימשיך להיות אתגר. כשזה הביומטרי, זה לא נורא. אנחנו מצמידים את האצבע, והמערכת הבנקאית עושה את שלה. כשזה לא נגמר בביומטרי, ושזה דורש מאיתנו שכלול שהוא קוגניטיבי, נמשיך להיות תלויים באנשים שיעזרו לנו. ואני נתקל בזה יום-יום כמנהל עסק, שצריך את העזרה של האנשים, שיעזרו לי בפערים. ובכל זאת, רובנו מסביב למפגש הזה הם אנשים עם מערכת לימוד מתקדמת, זאת אומרת אנחנו מתקדמים, ובכל זאת אנחנו נתקעים, כי המערכות הבנקאיות הפיננסיות רצות במהירות מאוד גדולה. אני חושב שהנקודה ברורה, יהיה פער. יהיה פער, אבל אפשר להגיד את זה גם על עולמות אחרים. ברור. המבוגרים ימשיכו להיכנס לארבע בנקים, חמש בנקים, חמש אפליקציות בנקאיות, כי זה מה שהם עושים. אני אמשיך להיות באותו בנק פועלים בפתח תקווה, כנראה עד יום מותי, אלא אם כן ימציאו מעבר חשבון בקליק, מעבר סניף בקליק, אבל כן, כל אחד יש לו את המקום שלו.
מסכים איתך עם ההערה הקטנה שאמרת בהתחלה, הצעירים לא ירגישו את הפער, בני השמונה עשר, שיכנסו עוד כמה שנים למערכת שאתם משכללים, אנחנו ניתקל בפערים האלה. נכון, אבל הם גם לא יודעים לכתוב צ'ק כבר. זאת אומרת, כל מיני דברים שאנחנו יודעים לעשות, הם באמת לא יודעים לעשות. את מתכוונת לדבר המשונה הזה? זאת אומרת, יש פה, לכן אנחנו, יש פה יותר מקהל מטרה אחד. וזה היופי של עולם השיווק. נכון. אבל אנחנו נהיה תלויים בתמיכה, בתמיכה האנושית, היא לא תיעלם. בסדר, אז זה גם... נצטרך אותה. אנחנו רואים באמת שיש בנקים שבאמת מותאמים בדיוק לדבר הזה. נכון. לפחות זו האסטרטגיה שלו. נכון. דרך אגב, אני לא רואה בנק שמבטר על האפליקציה הפרטית שלו. גם קל, אמרתי שהארנק שלה כנראה ימות לאט לאט, כי גוגל ואפל יגנבו את הבחורה, עדיין יהיה לה אפליקציה שבה תעשה את כל הפעולות כמו שאתה רגיל לעשות, עדיין יהיה נציגי שירות, עדיין תוכל בוואטסאפ להתכתב עם נציג או להתקשר, אבל לא פעם, בסוף זה כאילו, זה לא לעשות, אפשר לעצור את הקדמה. יאיר, כשהתחלת את הפרזנטציה היום ואמרת את הדברים בהתחלה, צחקתי מכיוון שראיתי היום בבוקר בדיוק את מה שאמרת על הבנקאות הפתוחה. החלפתי מחשב וכתוצאה מהחלפת המחשב נכנסתי לבנק אוף אמריקה באופן שונה. ופתאום כשנכנסתי לבנק אוף אמריקה באופן שונה ראיתי דבר שונה מאוד ממה שאני רגיל בחשבונות של החברה שאני מנהל. התקשרתי כי ניבלתי, זה לא נראה אותו דבר. ואז זאת שענתה לי אמרה, תעצור רגע, בוא אני אתן לך תמונה שונה, אסביר לך למה אתה רואה דברים שונים, בגלל שנכנסת באופן שונה. והיא נתנה לי כמה דקות הדרכה. וזה לדעתי אחד הפירות של הבנקאות הפתוחה, להסביר ללקוח, לתת לו את התמונה היותר גדולה, לא רק להגיד לו, סליחה, בוא אני אתן לך את הקוד, תיכנס כמו שהיית תמיד עושה ונגמור את הסיפור. היא פשוט נתנה לי שיעור למה הדברים נראים שונה, שאתה נכנס ככה ולא ככה. טוב, מיכאל, זה רק באמריקה, זה לא יקרה. אני לא חושב, אני לא חושב. אני חושב שזה באמת ההערה של לראות את הלקוח כשותף לבנק, זה שמגדיל את הבנק וצריך לדעת יותר. ולא פחות. האמת היא זה בכל תחום קורה. האנשים הולכים להיות מאוד מעורבים במה שהם עושים, במותגים. גם דיברנו על זה, מיכל, אצלך בקורסים, שאנשים אכפת להם מה בדיוק מותג עושה לסביבה, בעיקר אצל צעירים. זה, קודם כל, יאיר, ממש מרתק. תודה רבה לך. זה ממש לא מובן מאליו שאתה באת והצגת לנו את הדברים האלה, זה עולם ומלואו, ושים לב אל ערן, אריק ודיאנה שהם חדשים, הם נשארו עד הסוף. לאן שולחים את הצ'ק ליאיר על השיעור, על הקורס? אז זה לא צ'ק יותר, אתה שלח API. אז אריק פותח API עכשיו, תתחברו בלינקדאין. אריק, יש לך משהו להגיד, משהו תובנות? קודם כל זה היה מאוד מרתק, כי הסתכל על זה בשני מובנים תמיד, אחד בתור צרכן, צרכן שהוא מאוד early adapter, אני מהראשונים מה-500,000 של האפל פיי ביום הראשון. גם אני. אני משלם היום באי-קומר שאני קונה באינטרנט רק דרך אפל פיי, זאת אומרת אני לא מקליד את הפרטים של האשראי, אני פשוט בוחר באופציה של אפל פיי, הוא רואה את הפייס שלי ותם הטקס. אז זה מצד אחד, ואני עוד מעט טס לחול, אז אני כבר חושב איך אני אשלם שם באפל פיי, ואם זה יעבוד, וקרדיט, דביט, כל העולמות האלה. מהכובע השני, שאני מסתכל בתור מהצד העסקי, אני קודם כל מאוד שמח, זה תהליך שאנחנו רואים את זה מעולם הענן בצורה מובהקת, החדשנות, כמו שאנחנו רואים את זה, מי שלא יהיה חדשני לא ישרוד, מי שלא יהיה פתוח, ואנחנו גם רואים פתאום שחקנים חדשים, שחקנים שבאים מעולם הפינטק, אבל הם הופכים להיות שחקנים פיננסיים לכל דבר, אולי מאיימים, אולי עושים שיתופי פעולה עם החברות הוותיקות, יכול להיות שכמו שמיכאל תיאר, זה יתחלק, החדשים, הצעירים, שזה לא רק בני 18, זה גם בני 20, 30 ואולי 40 של ימינו,
יעדיפו את הפשטות ואת הטכנולוגיה, והיותר מבוגרים יעדיפו איפה שהסניף הוא הכי קרוב לבית, ואיפה שהפקידה היא הכי נחמדה, ושעדיין יש שם טלר, מבחינת בנק או שירותים כאלה. אבל באמת הסשן היה מאוד מאוד יפה, מאוד מעניין, מרתק, רואים שהעיר מכיר את כל הפרטים לבית ולבית. תודה רבה. תודה רבה, אנחנו ממש שמחים לארח אנשים חדשים בקהילה שמתרשמים ותורמים לדיון מבחוץ, זה מאוד, אנחנו פתוחים כמו שאתם רואים, אנחנו לא סגורים, דרך אגב, אחד העקרונות, ותודה רבה לכם, אנחנו כנראה נחיה ונראה, ויכול להיות שבעוד שנה, יאיר, נזמין אותך בעזרת השם לאונוטוק, ותספר לנו מה קרה, והאם התחזית שלך התגשמה. אז תודה רבה לכולם, ממש לא מובן שאתה... זה היה פשוט מרתק. תודה. ממש הרצאה מרתקת, באמת. תודה רבה לכולם, אני גם לכולם, לאחים, תודה רבה. תודה רבה.